וקם, הפעם לא אפסיק ללכת, אני נופל וקם, נופל וקם. עובר גשר ועוד גשר, אני נופל וקם, נופל וקם, נופל וקם, כמה ארוכה היא הדרך, אני אומר איתן עם ראש מורה. אומרים שאהבה... פלוניק פטמן זה הגלגול הראשון של שבק סמך, זה להקה שהקמנו בתיכון, היינו בני 16. זה על שם דמות מהסרט דיון, של דיוויד לינץ'. עשינו מין heavy metal באנגלית, והתגלגלנו לשבק סמך משם. זה היה לפני גוף הרבה או אחרי? אחרי. אז הנה הנה אני בא, זאת פה מסיבה, תתקרו בחצות לשבק סמך. אוי, לא יודע. תראה את המעלות, יש שם הבחורות, תתקרו בחצות לשבק סמך. תתקרו בחצות לשבק סמך. הנה אני בא, זאת פה מסיבה, תתקרו בחצות לשבק סמך. Why shift towards hip-hop? כי לא ידענו לשיר. טוב ש... כן, פשוט לא ידענו לשיר, ומאוד אהבנו היפ-הופ. אנחנו גדלנו על הביסטי בויז בתור ילדים. ובגיל 14 או 15 התחלנו לעשות ניסיונות בעברית של שירי זימה כאלה בראפ. וראינו שזה הולך אחלה, זה זורם יפה. אז כשהקמנו להקה, והחלטנו שאנחנו גם רוצים לשיר בעברית ולא רק מטל באנגלית, זה פשוט קרה, וחיברנו את זה מבחינת מוזיקלית עם הרוק אנד רול שאנחנו אהבנו. אלף תוכניות בידור ויחסי ציבור, תופעים לנו כדור ועוד כדור ועוד כדור, שלא נחשוב, שלא נרגיש, שלא נראה ברור, למה לתקן בכלל את מה שלא שבור? אלף תוכניות בידור ויחסי ציבור, תופעים לנו כדור ועוד כדור ועוד כדור. אני זוכר שבכתבות אמרו, מה זה, איך אי אפשר לעשות את זה בעברית, זה בא רק מחול, רק שם באנגלית זה נשמע טוב, מה זה בעברית, מה זה זה, מה זה זה. היה קרקע נורא... בתולית. בתולית כן. לדבר הזה. ואנחנו שמענו אוזי אוסבונד ואבי מטה ודברים כאלה. והחיבור הוליד את הסטייל שלנו של רק עם גיטרות כבדות. שבאותו זמן היה מאוד מאוד פופולרי בארצות הברית, היה בתקופה את רג' אגנד איזה משין אחרי זה. כן, זה יצא, זה קרה בערך, למרות שזה לא, למשל רג' אגנד איזה משין עוד לא היו קיימים כשאנחנו קמנו, אבל כשהם נוצרו, אז הרגשנו פתאום שאנחנו מדברים באיזושהי שפה שהיא אוניברסלית, שזה קורה בעוד מקומות, ושזה לא במקרה קרה אצלנו ככה. עכשיו, צריך להבין שאנחנו גדלנו ביישוב קטן מאוד, לא בתל אביב, לא במרכז העניינים, בתחילת שנות ה-90. לא היו פה כבלים, לא הייתה פיצריה בכבלים, לא היה אינטרנט, לא היה... הייתה פיצריה. זה כן, זה היה... לא, הייתה פיצריה ביבנה, זה במקום. זה כל מה שהיה בעיר. לא היה כלום, זה היה... אתה חושב את הרמזור הראשון שהגיע... זה היה כמו כפר קטן, ובמקום הזה פשוט לא היה מה לעשות, וכל מה שעשינו זה לשמוע מוזיקה, ופשוט באופן טבעי זה קרה שאנחנו עשינו... הגרלה בינינו, מי ילך ללמוד גיטרה, מי ילמד בס, מי ילמד... אוקיי, היה בסיסט בלהקה מההתחלה. ופשוט החלטנו לעשות להקה. פלוניק פטמן בכלל הייתה בסיסט. כן. אז אחי, תתחלפו במקומות. שבעברית זה לא עולה ואת תגידו לי שאסור לי ללכלך ואת תגידו לי שאני צריך להיות שקר כי בשבק היום שומרים את החשבון אז אל תגידו לי להיות נחמד בעיתונים ואת תגידו לי לא לשיר הציוני ואת תגידו לי לשים חיוך על הפנים כי בשבק היום שומרים את החשבון הייתה תחרות להקות במועדון הרוק הבולט בתל אביב הגדול ביותר שקראו לו רוקסן ואנחנו פשוט הבאנו את כל החבר'ה מהתיכון איתנו לתחרות להקות הזאת היו לנו רק שני שירים בלהקה, וזכינו בתחרות. כן, וקיבלנו איזה חוזה לדי-ג'יי להוציא סינגל, אבל חודשיים אחרי זה הייתה עוד תחרות, ושוב פעם זכינו, ואז כבר באו אלינו והציעו לנו חוזה בחברת תקליטים. עכשיו, אנחנו היינו ילדים 16, 17, 18, היינו להקה עם שלושה שירים, ופשוט, והחתימו אותנו לחוזה לתקליט, היינו צריכים להביא תקליט עכשיו. תגידו לי לדרוש, משמרוש, כן, הפה שלי אקדח והמילים, תחנוך כדור לרוב. לא ניתן לכם לדרור, אבל אני מתעונה עם כולם מבוח שחור.
כאן בשביל לשבור. אז מה חשבתם? ניתן לכם לברוח בלי משפט. אין פה רוק אנרול, אתם פרקים שם השבת. חוק ומוסר. עכשיו הכל כאן נקרא. כל השומרים את הכללים. אתם מרבנים על האהבה. לא, זה לא שיר עדים גאון על האוזון. לא של יורד גאון. כל השבוע רגוע. אז תלכו לשאור. באנו להעריף את הווליום והמקסימום. לא עושים את המלכוס כמו עוד סיפור. זה הרי בציוני חינוכי. זאת המילה שלי. 24/7 אני חי בשביל עצמי. אתה תגידו לי שבעברית זה לא עולה. ואתה תגידו לי שאסור לי ללכלך. ואתה תגידו לי שאני צריך להיות שקר. כי בשבת היום שוברים את החשבון. שזה די מדהים, כי תחשוב שאני יכול לעשות את ההיפ-הופ הכי אפדייטד, הכי מעודכן, הכי קורא היום, בשפה שהיא בת 5,000 שנה. והרגשנו שעשינו משהו שלא נעשה פה קודם. כי אז חשוב להבין שהמנטליות הישראלית, המוזיקלית, לפני שנות ה-90, זה חברה שבה מאוד מאוד מצומצמת, מאוד שמרנית, מוזיקה מאוד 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 מיינסטרים. אין מקום לנישות. ופתאום בא הדבר הזה והוא שינה את הכללים. וזה לא הכל! הכי כל עם הידיים, מה שאתה חייב שביל חבות לכל הפנסות שלו! גם אני סבר היום את כל החשבונות! אז אתה תגידו לי! שבעברית זה לא עולה! שאסור לי ללכלך! שאני צריך להיות שקר! את החשבון! אז אתה תגידו לי! להיות אחמד בעיתונים! זה אתה תגידו לי! לא להושיב על ציונים! זה אתה תגידו לי! לשים חיוך על הפנים! אם השבת היום סוגרים את החשבון!